כאן בבית העלמין סגולה בפתח תקווה התכנסו היום חברי הוועדה המיוחדת שחוקרת את העלמותם של ילדי תימן המזרח והבלקן עם המשפחות. כל הקברים עשו אותם, שמו את השמות, ולי ברור שגם תעודות הפטירה הם בלי תעודות זהות, ולכן אנחנו צריכים לשים לזה סוף, כי זה הצוואה של ההורים שהלכו לעולמם. אחיו של מנחם, שלמה חתוקה, נעלם שהיה רק בכיתה א'. מנחם מספר שאחרי שאחיו נפצע ברגלו, אמו חממה לקחה אותו למרפאה במחנה העולים שם חבשו אותו. יום למחרת הוא מוסיף, הגיע מסעית עם שני החובשים מהמרפאה. הם לקחו את שלמה לבית החולים, יומיים אחר כך הודיעו להם שהוא נפטר. אמרתי, בבקשה, תוציאו עצמות של הילד ונעשה בדיקות DNA. מה אני מקבל מהמכון הפתולוגי של אבו כביר? שלא הצליחו להפיק DNA, כי אין להם מכשור לנושא הזה, העצמות רקובות. מנחם לא ויתר. באמצעות תעודת העולה של אחיו, הוא פנה לכל הרשויות בארץ כדי לבדוק מה עלה בגורלו. אני מקבל מכתב רשמי ממשרד הפנים, אינו תושב הארץ, עזב את הארץ בשנת 1963. באו ואמרו לנו, בואו תראו מה קורה בבית העלמין בסגולה. עומדים פה תחפורים ועושים ממש לוחיות, יציקות של בטון, ומדביקים לוחיות כדי לסמן שאכן יש קברים. בקרוב צפוי לעלות החוק שאולי בסופו של דבר ייתן תשובה למנחם ולרבים אחרים ששאלת גורלם של בני משפחתם עדיין פתוחה. שהמשפחות תוכלנה לבוא ולבקש לפתוח את הקבר. אם זה יאשר שזה אותו ילד, אז סוף סוף יהיה פתרון, והנה בא הסוף, יהיה למשפחה קבר לבוא לפקוט עליה. בינתיים המשפחות ממשיכות במאבק ודורשות הכרה, צדק וריפוי. הגיע הזמן שמדינת ישראל תכיר בזה בצורה רשמית, ואחרי שתבוא הכרה אנחנו נדבר על צדק. אחרי שנים רבות של השתקה, הכחשה וחוסר מנוחה, הן רק רוצות תשובות.